אני יוצא מסדנה מאוד מעניינת ומרתקת של יוספה ושחר ללמוד איך לארגן סרטים, תדמית, סרטים אישיים, כדי לקדם את העסק שלי באינטרנט. שחר ויוספה, רציתי להודות לכם על יום מהנה ומלמד ומעשיר. למדתי המון דברים חדשים שלא ידעתי. הדבר הראשון שאני הולכת לעשות ממש מחר בבוקר זה להכיר את מילות המפתח שרלוונטיות אליי ולעסק שלי. מאוד התרגשתי לקראת הסדנה כי באתי לתחום שאני בכלל לא מבינה, ואני יוצאת יותר נרגשת מהסדנה כי רכשתי כלים שאני ממש לא מצויה בהם. פשוט ראיתי כמה פוטנציאל יש בתוך הסרטוני וידאו ומשהו שאני באמת רוצה לקחת עליו ולהתחיל ליישם, וכמובן נתחיל בקטן, קיבלתי פה המון המון כלים ולהפיק את המיטב מהכלי האדיר הזה. אני הבנתי, וכנראה זאת המציאות, שכדי לקדם את העסק, אחד הכיוונים השיווקיים וסרטונים באינטרנט. קיבלתי המון כלים, הרבה מידע, איך לעשות סרטונים, איך להעלות אותם ליוטיוב, איך לפתוח ערוץ משלי. אני מרגישה שמעבר להנאה בהי, אני קיבלתי פה זריקת הנאה בעין, ליישם סוף סוף את הדברים שתמיד חששתי מהם, ושאני מרגישה שאני מאוד רוצה, אבל לא יודעת איך. אני עדיין מתרגשת, כי אני מרגישה שזה תחום שמושך אותי ומרתק אותי, והייתי מאוד מאוד רוצה להתמודד עם זה קצת יותר לעומק ולהתנסות באופן אישי. הדרך שהם לימדו אותנו פשוטה, קלה, צעד צעד, ולדעתי תבטיח הצלחה. שחר ויוספה, תודה רבה על יום מעשיר ומעניין, ובעיקר בעיקר בעיקר מראה לי כמה אתגר עוד עומד בפניי. ההתמודדות הראשונה זה להגיד עכשיו מול המצלמה את התודות האלה, ואני מקווה מפה להמשיך הלאה. תודה.